הופה, יום שידורי מיוחד ליואב וילדר. סוף סוף יש מה לראות בטלוויזיה. Breaking news from Israel, Yoav Wilder has turned 40. President Barack Obama personally called and wished him a very happy birthday. Angela Merkel, who tried to do the same, got the answering machine. סילבי! מי זה, מריוס? אני יודע שסילבי שומעת כל מילה. יש יום שידורי מיוחד בטלוויזיה, תסתכל. יהיה לך הרבה נחת. לך תדע, אולי היום סילביה תזרום. יואב וילדר נולד בשניים במרץ 1973 בראשון לציון. שוב לא שקר, שוב מתוע ובועט, מגיל כזה. ודי מההתחלה היה ברור שהוא לא ילד רגיל. השירים, המשחקים, איפה הם עכשיו? אולי לפניי, אולי בצדדיי, אולי מאחורי הגב. השירים, המשחקים, איפה הם עכשיו? אולי לפניי, אולי בצדדיי. הנה רגע התהילה המתועד הראשון שלו. בבית הספר התבלט בלימודי הצרפתית, מה שסייע לו לקבל את תפקיד חייו. זה בומבו, זה בומבו, זה בומבו, זה בומבו, זה בומבו, זה בומבו. התפקיד הזה הביא לו הרבה הצלחה בתחום הרומנטי עם 3 נקודות. בניגוד לצרפתית, אותה גם יישם בחיי היום-יום, במתמטיקה הוא קצת התקשה. לא, הוא לגמרי אאוט. זה משהו נורא. בגלל זה אתה לא מרוכז, כי קראת היה בשמיעה לצלם? יופי שהמצלמה מנציחה אותך כמה שאתה טמבל. טוב מאוד. מאז ומתמיד היה יואב שובב גדול, אהוב הבנות, כוכב כדורגל. בקיצור, פרח השכונות. נו, טמבל או לא, התחשיט בכל זאת סיים לימודים, ועוד איך סיים. אין ספק שאבא לוי מלא היום מאוד מרוצים שגזרת את הפאה הזאת מעל הראש שלך. מבחינתם זה הרגע מעולה טוב שהתגייסת. אחרי כל התהילה הזו, הוא ברח לדרום אמריקה שלא יזהו אותו. ואחר כך באו לימודים במכללה למנהל. שם הוא מצא את הדבר הבאמת חשוב בחיים. מישהי שתעשה לו את התואר. אפשר לראות משהו של גברים סוף סוף? יאללה, סופר קלאסיקו. ערב טוב לכם וברוכים הבאים למהדורה המרכזית של חדשות הספורט ולידיעה המרכזית, הסנסציונית. יואב וילדר, החלוץ האגדי של הליגה למקומות עבודה והקט רגל, פורש הערב ותולה את הנעליים. אבל לא נורא כל כך. למרבה המזל, יש כבר דור עתיד. יואב וילדר, הבן של, כבר עושה דרכו המוצלחת בעירוני ניר רמת השרון. ומי יודע, עם עוד טיפ-טיפת מזל, גם הוא ילבש יום אחד את החולצה מספר 17. וגם אותו אולי, כמו את אביו, יצא לי לשדר באחד השידורים ולצעוק, שער! הכדור הזה הולך פנימה! הבישול של יואב! הכיבוש של יואב! זה ממש וילדר חיי! נו, קדימה, מה עוד יש לראות? I've heard about Yoav's birthday, and since he likes beer, soccer, and farting as much as I do, I had to drop by and say something. Yoav, I would give you my donut. I would smell your burps, and I would totally do your wife a favor. Don't!
Oh, I forgot. I have to pick Lisa up from her saxophone lesson. That's another thing we've got in common, huh? Lisa? Leah? Congratulations, man! Keep rocking Israel! Woohoo! דבר הוביל לדבר, ופתאום, 2013, הוא בן 40 עם קריירה בהייטק, שלושה ילדים, אישה וכלבה. לא, לא האישה. לאבא יואב יש סולם, מגיע כמעט עד שמיים. ואבא יואב קור רעב, אוכל ארוחה פעמיים. ואבא יואב הוא כבר לא בן 30, אבל הוא חזק. אז אבא אותך אנו כה אוהבים, מזל טוב לך לגיל 40. יפה. זה חמוד. זה מגניב. אם בית ספר למוזיקה כבר לא היה משודר, ליה, את היית אצלנו בבית ספר, איזו שאלה. רואים שבכישרון את דומה לאמא. אבא, אנחנו אוהבים אותך. אוהבים אותך. אבא. מזל טוב. מזל טוב. לגיל 40. 40. Good time, I'm having a ball.